היי לכולן, מקווה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף היום. אני הולכת להתארגן ביחד איתכן, כן, להתארגן לסרטון שאני הולכת לצלם. זה הכי רחוק שלי שאני מתארגנת ככה בימים אלה. אז אם בא לכן ככה להתאפר ביחד, לקשקש, יהיה קצת שאלות ותשובות, אז תמשיכו לצפות. טוב, האמת שלפני איזה שבועיים כבר העליתי באינסטגרם סטורי של שאלות תשובות, כי השאלות תשובות האחרון היה ממש מוצלח, ואמרתי למה שלא נעשה עוד פעם. האמת שזה כן שאלות יותר כלילות, אז פשוט ככה שיהיה לנו על מה לדבר במהלך הסרטון, אני אענה ככה על כמה שאלות. אני מתחילה מפריימר של מקס פקטור, אני כן אראה לכן עם מה אני מתאפרת, ויאללה בואו נתחיל. אז השאלה הראשונה זה איך המעבר דירה מערד למעלות, היה לך קשה, איך לקחת את זה? אז לפני שאני עונה אני אראה לכם שאני משתמשת במייקאפ של קטריס בגוון 040 warm beige. אז המעבר מערד למעלות בגדול לא היה לי כל כך קשה, לא היה לי קשה בכלל תכלס, כי אני לא עברתי. אני לא גרה לא במעלות, ואני גם לא גרה בערד שנתיים פלוס אפילו כבר. אז ברור שיותר, היה לי יותר כיף לבוא לערד, כי כל החברות שלי שם. אז היה לי כיף לבוא להורים ולראות אותן, להיפגש איתן עם החברות. במעלות פחות כאילו יש לי חברה אחת שאני שומרת איתה על קשר מילדות, אבל כשאני באה זה באמת יותר נטו להורים. גדלתי במעלות, כאילו למי שככה לא מותקן. וזהו, אז בגדול לא היה לי קשה. טוב, נראה לי שהמברשת הזאת עשתה את שלה, כי היא כבר לא מוכחת את המייקאפ טוב כמו בהתחלה, אבל כאילו זה מברשת ב10 שקלים, אז אני לא מצפה ליותר מדי. אני אקבע טיפה עם הספוגית. ונמשיך לשאלה הבאה, מלא שאלות על במה טל עוסק, מה העבודה של טל, מה המקצוע של חבר שלך. אני פחות הולכת לפרט על טל והעבודה שלו והמקצוע שלו, כי זה ערוץ שלי והוא פחות אוהב את כל העניין הזה של להצטלם ולהיחשף, אז אני חושבת שאני אשמור על הפרטיות שלו. קונסילר של מייבלין ששכחתי כבר כמה אני אוהבת, והוא אוטוטו נגמר לי, אז נראה לי שאני צריכה לקנות אחד חדש. ולפני שאני ממשיכה, אז יש פה שאלה, את עדיין בלימודים מקוונים? כן, אני עדיין בלימודים מקוונים. היה לנו עכשיו חופש פסח של שבוע וחצי, משהו כזה. וכן, בדיוק עכשיו היה לי ב9:30 בבוקר שיעור באנגלית, וזהו, כאילו אני זורמת עם זה. ממש קשה לי פשוט לקחת את עצמי, השיעורים אצלנו לרוב הם מוקלטים, כאילו רק באנגלית האמת זה ככה לא מוקלט, אלא ממש כאילו בזום, בישיר, אבל רוב השיעורים אצלנו הם מוקלטים, ומאוד קשה לי לקחת את עצמי בידיים ולשבת וללמוד. תמיד יש פיתויים, כאילו הרבה יותר קל לנסוע למכללה, כי את יודעת שאת חייבת ואת נוסעת, כי אין לך הרבה ברירה, ופה זה קצת יותר בעייתי. אז שוב, זה לא באמת בעייתי, זה סתם כאילו אני והאופי שלי, אבל מה נעשה. אני הולכת לקבע את הפודרה מתחת לעיניים עם הצללית בננה של אסנס, ואני אשים טיפה פודרה של לוריאל, טיפה על הפנים, לקבע את המייקאפ. ויש פה הרבה שאלות. פליז תעלי תמונה של קים. את תראי את קים בקרוב, קים זה אחיין שלי למי שלא מעודכן. קודם כל, אני הראיתי אותו בלייב באינסטוש, אז מי שלא הייתה פספסה, אני הראיתי אותו ממש מקרוב, את הפנים, לא את הצד, לא את הצד הזה, ממש את הפנים הראיתי למי שהייתה בלייב. אז יש כמה בנות
זכו לראות אותו, אבל סתם, האמת שזה פשוט תלוי באחותי. מתי שהיא תחליט שזה נכון לחשוף אותו, אז היא תחשוף אותו כנראה אצלה באינסטגרם, ואז אני גם יוכל להעלות אותו לפה, אבל זה באמת תלוי בה, זה לא הבן שלי, אני כאילו ממש לא זאת שתחליט אם להעלות תמונה שלו או לא, אז... ואני עוברת לגבות, וואו, שחייב לסרק אותן דחוף. כן, אז אני משתמשת בעיפרון של קלטריס, הראיתי אותו כבר, אז זה עדיין אותו העיפרון מהאתר הפולני. השאלה הבאה, כמה ילדים היית רוצה ומתי? אז מתי, כבר עניתי בסרטון הקודם, דיברתי על זה. כמה, האמת שכמה שיותר, אני כאילו ממש רוצה משפחה גדולה, אני רוצה לפחות 4 ילדים. כן, נראה כשאני אתחיל בראשון אם אני עדיין ארצה 4 ילדים, אבל נכון לעכשיו מספר הוא 4, ויכול להיות שזה ישתנה, אנחנו נראה. כמובן שזה גם מאוד תלוי במצב הכלכלי. אני עוברת רגע לפלטה של רבולושן עם סוף איקס, זו פלטה שיש לי כבר הרבה מאוד זמן, ואני האמת רק לאחרונה כזה התחלתי להשתמש בה, אז אני הולכת טיפ טיפה ככה לשים צללית בעיניים. בואו אני אשים ואז אנחנו נחזור לפטפט. טוב, אני לא מוצאת את המברשת הצפופה שלי, אז אני מקווה שזה ילך. שמתי טיפה ספרי על המברשת, ואני רוצה לשים טיפה מהנצנצים, אבל כן, לא חכם כאילו לעשות את זה עם המברשת הזאת. כן, אני לא מאפרת מקצועית, אני עושה ככה סתם לפי הניסיון שיש לי. פעם קודמת שעשיתי את הלוק הזה, אז הוא יצא לי יפה, אז אמרתי שלמה שאני לא אעשה את זה שוב. טוב, סיימתי עם הצלליות ואני עוברת לאייליינר. אני משתמשת באייליינר של אסנס, אז גם אני הולכת לעשות את זה ולחזור אליכן. איך האיילנר תמיד משנה את הפנים. אז אני ממשיכה למסקרה של קרליין, למסקרה בולד. לגבי השאלות, אני חושבת שאין יותר שאלות מעניינות. הכל די חוזר על עצמו, או ששאלות שכבר עניתי בסרטונים קודמים, או אותן שאלות כאילו שחוזרות על עצמם. אז כזה סתם בחרתי כמה שאלות שיהיה לנו על מה לפטפט ולהעביר את הזמן. תקשיבו, אני מתה על המסקרה הזאת, היא פשוט מושלמת. אני חושבת שאני כבר משתגעת עם הקורונה הזאת. כן, גם לי כבר ירדה המוטיבציה, זה ממש לא קל. אפילו לשבת, לצלם סרטונים, לא תמיד יש לי השראה. כאילו, זה לא קל. אבל אני שמחה שיש לי את היוטיוב גם, כי זה מאוד גורם לי לקום בבוקר, כן להתאפר, כן לשים על עצמי משהו, למרות שגם בלי קשר אני משתדלת לעשות את זה, אבל גם זה באמת נותן איזושהי דחיפה קלה. אנחנו נעבור לברונזר, ואני משתמשת בברונזר של פלורמר, כבר הראיתי לכם אותו, ואני אוהבת בו, ובמברשת של... יש לי בקסמן בקשי, אז כן, אני עושה ככה, ואופ. מוש. נעבור לסומק. אני אשתמש בסומק של קולור פאפ, יש לו גוון טיפה יותר קטמטם כזה, פיצ'י, אז אני אוהבת את איך שהוא יושב מאוד. טיפה באף. אני רק אשים כמובן אודם, ואני אשתמש היום באודם מיני של עופרה בגוון ורונה, שזה גוון מושלם. אתם כבר תראו שאיזה מושלם הוא. אז כן, זה הגוון, תראו איזה מושלם, זה הגוון החדש האהוב עליי, ואני לגמרי הולכת להזמין כזה, לדעתי, ברגע שהמיני הזה ייגמר, אז
פשוט יפה. אני ממש ממש אוהבת האמת את הלוק שיצא, אז גם תספרו לי למטה אם אהבתם את הלוק. שוב, אני לא מאפרת או משהו כזה, זה סתם ככה להתארגן ביחד איתכם, לפטפט טיפה. אז אני מקווה שנהניתן, זה באמת היה סרטון קליל כזה, נחמד, וזהו. אל תשכחו כמובן, אם אהבתם את הסרטון, להשאיר לי לייק ותגובה. אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, אני יותר מאשמח שתירשמו, ואני שולחת לכן מלא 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 נשיקות והמשך יום מדהים. ביי ביי.